חדשות הלילה מתחילות. המשבר עם רוסיה. הרוסים עמדו בהבטחה והודיעו, העברנו טילי S-300 לסוריה. צרפת נגד איראן. ישראל עומדת מאחורי המידע שהוביל לצרפת להטיל שורה של עיצומים על טהרן. L'influence de l'Iran dans l'ensemble de la région est un sujet de préoccupation majeure. לא התלוננתי. גברים מצטרפים לקמפיין הוויראלי וחושפים את ההטרדות המיניות שחוו. זה איזשהו פצע, ככל שפותחים אותו הוא נהיה יותר דמם, וזה גם למה אני חושב שהמון גברים לא מדברים על זה. נשים ונובל, היסטוריה סבוכה. The Royal Swedish Academy of Sciences has today decided to award the 2018 Nobel Prize in Physics to Donna Strickland. זכייה של האישה השלישית בהיסטוריה בפרס נובל לפיזיקה מבליטה את הפער המגדרי בחלוקת הפרס היוקרתי. We need to celebrate women physicists because we're out there. וגם מבט לאחור. זה מדהים איך אנשים בכלל לא שואלים על מחירים. האינפלציה משתוללת, לממשלה אין תשובות והאזרחים מיואשים. לא מעניין אותך לדעת כמה עולה ליטר דלק היום? מה זה יעזור? לילה טוב, אחרי החגים כבר כאן, גם הערב אנחנו פותחות עם ענייני טילים. הערב הודיע באופן רשמי שר ההגנה הרוסי סרגי שויגו לנשיא ולדימיר פוטין כי מערכת ההגנה האווירית המתקדמת, ה-S-300, הועברה לידי צבא סוריה. כעת יחלו הרוסים בהכשרת הכוחות הסורים על המערכת, תהליך שצפוי לעכב את ההפעלה במספר חודשים. נאמר לילה טוב לעמיחי שטיין, כתבנו המדיני. לילה טוב. טוב. הרוסים הבטיחו, הרוסים קיימו, והחל מהיום יש לסורים את ה-S-300. יש לסורים יותר, יש להם ארבע מערכות S-300, כלומר לא אחת, ארבע מערכות, שזה יהיו דיבורים אגב, צריך להגיד בשבוע האחרון שזה הכמות שהולכים להעביר. באמת בימים האחרונים ראינו טיסות מאוד אינטנסיביות של מטוסי תובלה שמעבירים את המערכות לסוריה, ובעצם עכשיו הסורים הולכים לעבור קורס מזורז של שלושה חודשים בהפעלת ה-S-300, ונקודה נוספת אגב, מעבר לעבודה שמערכות אצל הסורים, הרוסים והסורים הקימו ממש בחודש הקרוב כבר בעצם מין מטה מבצעים משותף לכל נושא של ההגנה האווירית, שזה עוד כותרת שיוצאת מהדברים שאומר היום שר ההגנה. זאת אומרת, שיתוף פעולה עוד הרבה יותר רחב מאותה מערכת ספציפית שעל הידם. שיתוף פעולה מאוד נרחב, גם הרוסים הולכים להעביר, העבירו סליחה כבר בעצם מערכות הגנה אלקטרוניות. באמת, לכאורה שמיים בסוריה אמורים להיות מחוסים לגמרי, גם חבר ועדת הביטחון של הפרלמנט הרוסי אומר ממש לפני זמן קצר שבעצם המערכות הללו הולכות להפוך את שמי סוריה לאזורים ללא טיסה. עכשיו, אז נשאל שאלה מה זה אומר מבחינתה של ישראל. אז קודם כל גם מבחינתה של ישראל וגם מבחינתה של ארצות הברית שהרי תוקפת שם יעדים בדאש, אז האמריקנים אמרו היום בצורה חד משמעית שזה לא ישפיע עליהם. בישראל את יודעת המנטרה בה מאז הפלת המטוס הרוסי שהם הולכים להמשיך לתקוף שיצטרכו לפעול נגד איראן בסוריה, וגם אנחנו יודעים שכבר שנים מתאמנים נגד המערכות האלה, יש בקריטים מערכת שיתאמנו עליה, אבל את יודעת, יש את הנקודה, כלומר, זה שהמערכת אולי תגרום קצת שינויים מבצעיים, זה דבר אחד. השאלה מבחינה פוליטית בעצם, כמה ישראל יכולה בכלל היום לתקוף בסוריה, זה כבר שאלה אחרת לגמרי, לא קשור ליכולות המערכת מהבחינה הזאת. כן, טוב. בוא נעבור רגע לגזרה אחרת, כי יש עוד התפתחויות מעניינות. קול ייחודי שאנחנו שומעים שמגיע פעם מכיוון אירופה בגזרת איראן. נכון, זה קולות מאירופה שאנחנו לא רגילים לשמוע בהקשר האיראני, והיום הצרפתים מתבטאים בצורה מאוד חריפה נגד איראן, אומרים שתוכנית הבליסטית שלה היא איום, וההשתלטות במזרח התיכון זה סכנה, וכל זה מגיע בעצם על רקע הפרסום היום בצרפת, ההודעה הרשמית שאת הפיגוע ביוני נגד, הפיגוע שסוכל נגד כנס של ארגון אופוזיציה איראני, תכננו ארגוני המודיעין של איראן, הצרפתים אומרים את זה בצורה חד משמעית, הם גם מכריזים שהם תפסו נכסים איראנים, הם מודיעים על השיית המינוי של השגריר, כל הנקודות האלה, ואז עכשיו נשאלת השאלה, מה יהיה עם הסכם הגרעין? כלומר, אנחנו יודעים שצרפת חברה בארבע המדינות שבעצם חברות בהסכם הגרעין, עדיין אחרי פגישת ארצות הברית. עמדה על רגלי האחוריות בכל הנוגע להסכם. נכון, כמו גרמניה, כמו מדינות נוספות, ובעצם יש את השאלה עכשיו מה יהיה. אז הצרפתים באמת מבהירים כל היום שלא יהיה שום שינוי בנוגע להסכם הגרעין, זה דבר אחד, זה דבר אחר לגמרי, אבל גורמים בצרפת אומרים לנו שייתכן שכן יהיה איזה שינוי או מי יאלצו ליצור איזה שינוי ביחס להסכם הגרעין. שוב, לא פרישה מוחלטת, אבל אולי איזה שינוי מסוים בגישה אליו, כי אומרים לא יכול להיות שאיראן בעצם באה לחצר האחורית שלנו, מנסה לעשות שם פיגוע, נתפסה על שקר,
הידרדרות כל כך גדולה ביחסים, ובקשר להסכם הגרעין אנחנו בעצם ממשיכים לספק להם כספים והכל כרגיל. אז שוב, לא, כרגע לא מדברים בצרפת הרשמית, אבל ייתכן, על נושא הזה, אבל ייתכן שהלחץ הציבורי בעצם יעשה את שלו, וצרפת יצטרך לשנות את זה. אגב, גם השם של ישראל השתחל שם לתוך העניין הזה. נכון, בעצם ישראל היא זאת שמה שנקרא כיוונה את הצרפתים לעבר איראן. המוסד העביר את המידע שסייע בסיכול הפיגוע, זה כבר ידוע, אבל הערב בעצם דיווחנו שגם המידע שכיוון את הצרפתים לעבר האיראנים, בעצם להפיל את האשמה, אינטרס ישראלי מובהק אגב יש להגיד, הגיע בסופו של דבר, המידע הזה הגיע מישראל. בוא נשמע, ובוא נשמע את הדברים של שרת ההגנה, אומרת מאוד, דברים מאוד קשים על איראן היום. Et nous considérons que, oui, en effet, comme le président Trump, nous considérons que l'activité balistique de l'Iran est une menace. Nous considérons, comme le président Trump, que l'influence de l'Iran dans l'ensemble de la région est un sujet de préoccupation majeure. משהו ממה שאנחנו צפויים לראות מהכיוון הזה בימים הקרובים, או בתקופה הקרובה? זה שאלה אחרת. מקרו, אגב, מדבר על זה שהוא רוצה לבקר באיראן. זה משהו שככל הנראה אנחנו לא צפויים לראות בקרוב, לאור הפרסומים וההתבטאויות של הצרפתים. סביר להניח. טוב, נמשיך לעקוב. עמיחי שטיין, לילה טוב. תודה. נשארות עוד רגע עם ענייני ביטחון, ועם מה שנראה כמו התחלה של מריבה בין לשכת ראש הממשלה לסוכנות בינלאומית לאנרגיה אטומית. בלשכת ראש הממשלה הגיבו מעט בציניות להודעת הסוכנות מהבוקר, לפיה הם בדקו את כל האתרים באיראן שהיו טעונים בדיקה. נציין שבהודעה אין שום התייחסות ספציפית למתקן הגרעיני החשאי שנראה תמים ונמצא בטהרן, ואותו חשף נתניהו ביום חמישי מעל בימת האום. בלשכת ראש הממשלה הדגישו את העובדה שאין הזכור למתקן שנחשף, והוסיפו בציניות ש... אין סיבה להמתין שעל הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית לשלוח מיידית פקחים ולבדוק את האתר עם מד קרינה רדיו-אקטיבית. אז הם אומרים, דבריו של ראש הממשלה התבררו כאמת לאמיתה. עניין אחר עכשיו. מסיבת הטבע בצפון הארץ שגבתה את חייהם של שני בני אדם. היום פורסמו שמותיהם של השניים, גנדי שיינקר מקריית שמונה, בן 27. הוא היה בן יחיד והתגורר יחד עם הוריו. כתבתנו דקלה אהרון שפרן פרסמה היום שלפי תוצאות ראשוניות של בדיקות שנערכו, אומתה הערכה שמדובר במנת יתר. הוא מת משימוש בסמים מכמה סוגים שגרם לקריסת מערכות כללית ולחשל רב איברים. בשעה זו הוא מובא למנוחות בבית העלמין באשקלון, חיים סוסן, תושב העיר בשנות ה-50 לחייו. כתבנו אסף פוזיילוב מספר שהמשפחה התנגדה לנתיחה ונאבקה במהלך כל היום בדרישת המשטרה, עד שלבסוף הסתבקו בנטילת דם. סוסן הותיר אחריו 5 ילדים. בת זוגו אמרה שכל מה שהם יודעים זה שהוא נפל בזמן ריקוד ולאחר מכן מת. בן כל כך מוכשר, כל כך טוב, שלומד, והיה צריך במרץ לסיים את התור שלו במחשבים, אז בוודאי מצב קשה, קשה, וכל המשפחה בהלם. רובי אמרשלג, כתבנו בצפון, ביקר היום במטע פקן בגליל שבו נערך הפסטיבל הזה, נברלנד. בשיטוט בין הרמות הלכלוך ומשקעות האנרגיה נמצאו גם שרידי חומרים אסורים. מארגני האירוע מסרבים להתראיין או להגיב לאירוע המצער. בינתיים המשטרה לא עצרה איש. ספק אם יש את מי להאשים במקרה שבו אנשים מבוגרים צורכים מיוזמתם סמים אסורים עד מוות. לצערי, לא ניתן למנוע כניסה של סמים למסיבה כזו. מה גם שלערוך חיפוש כזה על 10,000 מבלים הוא כמעט בלתי אפשרי, מה גם שהמחוקק לא הקנה לנו סמכות כזאת. עכשיו אנחנו למתיחות זו שבין שר הביטחון אביגדור ליברמן לשר החינוך נפתלי בנט. בערב החג תקף בנט את ליברמן בעקבות סוף השבוע הסוער ברצועת עזה. הסכמי ליברמן חמאס קרסו, קבע בהודעה שפרסם, והוסיף, הטרור נמשך על חשבון ביטחון תושבינו, זה הודות למדיניות ההבלגה והחולשה של ליברמן. הבוקר היה תורו של שר ביטחון לתקוף. לא אכפת לו, לא חינוך ולא ביטחון, ובשביל מנדט אחד הוא מוכן להקריב גם את הביטחון וגם את החינוך. זאת העמדה של האיש, זה האיש, ככה הוא מתנהל. לצערי, מאז שהוא הגיע למערכת פוליטית, אדון בנט מבחינתי האיש דילית ממחר, הוא פשוט לא קיים. זה כמובן לא נגמר בזה. שר החינוך לא נשאר חייב ומיהר לתקוף בשנית.
אנחנו מחכים שימותו ילדים או תושבים. אני מעדיף ביטחון לתושבי עוטף עזה מאשר מחיאות כפיים. בסופו של דבר, יש לנו חזית גם בצפון, מול סוריה. כדי למנוע התפתחות של חזית שנייה, אנחנו צריכים לחבות את החזית העזתית, אחרת היא תתפוצץ עלינו. תעשה דלית על המחבלים, לא עליי, יותר טוב. כן, קצת קשה להאמין שזו לא פוליטיקה שעומדת מאחורי הוויכוחים בין השניים. מכאן לסגת מינוי הרמטכ"ל והמפכ"ל הבאים, אחרי ששני חברים בוועדה למינוי בכירים נאלצו להתפטר בשל קרבה גדולה מדי לראש הממשלה, היום הודיע השר יריב לוין על שני מועמדים חדשים לוועדה. הפרופסור טליה היינורן מאוניברסיטת אריאל ומשה טרי, לשעבר יושב ראש הרשות לניירות ערך. הממשלה אמורה לאשר את מינויים בתוך שבועיים, אחרי שהם ימלאו שאלונים על ניגוד עניינים אפשרי. אבל תמר אלמוג, הפרשנית שלנו לענייני משפט, מפרסמת שגם הפעם עשויה להתעורר בעיה. בנה של הפרופסור היינורן, המועמדת החדשה, משמש יועץ של שר הביטחון אביגדור ליברמן. משרד המשפטים יצטרך לקבוע אם התפקיד של הבן אצל השר עושה לתאם בשל זיקה פוליטית. קצת טריקי העניין הזה. המשך יבוא. נוחי דנקנר, שהיה אחד האנשים החזקים ביותר במשק הישראלי, נכנס הבוקר לבית הסוהר לאחר שהורשע בהרצת מניות. הוא יישא 3 שנות מאסר, והנה מה שהוא בחר לומר רגע לפני תחילתו. המעמד כאן הוא יום קשה, לי ולמשפחתי. נלחמתי על חפותי. אני מאמין בקדוש ברוך הוא שהכל לטובה. בוטח במערכת הצדק והמשפט, ואוהב מאוד את מדינת ישראל. תודה רבה. כן, גם היום בכניסה לכלא מעשיהו, רגע לפני שהוא מתחיל לשאת את העונש שנגזר עליו, דנקנר לא מקבל אחריות וגם לא מביע חרטה. רק לפני כחודש דחה בית המשפט העליון את הערעור שהגיש והחמיר את עונשו משנתיים מאסר לשלוש. הוא קבע שמדובר בפרשת תרמית בניירות ערך מהחמורות והחריגות שהתגלו בשנים האחרונות. דנקנר כאמור הורשע בהרצת מניות, שהיא ניסיון להשפיע על ערך מניה של חברה כדי להעלות את ערכה בדרך להנפקה. במקרה הזה היה מדובר במניות של קבוצת IDB, באותו זמן בעלת השליטה בחברות מרכזיות במשק, כמו סלקום, שופרסל, עיתון מעריב ועוד. מי ששילם את מחיר ניפוח המניות היה הציבור הרחב. קרנות הפנסיה של כולנו קנו מניות במחיר מופקע והתרסקו זמן קצר אחר כך. כספי פנסיה שירדו לטמיון, רק כי דנקנר ניסה להגדיל את הרווח האישי שלו. אחריות כאמור הוא לא מקבל על עצמו גם כעת. אנחנו לעניין אחר. יצחק אסף, חשוד בהריגתו והפקרתו של הנער ארי נשר בתאונת פגע וברח בתל אביב בערב חג הסוכות, הוא מסתבך. כתבנו דניאל אלעזר פרסם הערב שחוקרי המשטרה אימתו את אסף עם עומר לקאו, שחקנה של קריית שמונה, והחברו שגם פעילה איתו בליל התאונה. באימות לקאו מטיח באסף שהוא ידע שפגע בבני אדם. זה שלא כמו הגרסה הראשונית שלו שחשב שפגע בעמוד. העדות הזו מסבכת לכאורה את אסף ומחזקת את החשד שהפקיר את הפצועים. בינתיים הוא שוחרר היום למעצר בית של 9 ימים בתנאים מגבילים. בין היתר נאסר עליו ליצור קשר עם המעורבים בתקרית, והוטל עליו איסור יציאה מהארץ ל-180 יום. למרות בקשת עורך דינו, לא התירה שופט לאסף להשתתף באימוני קבוצתו, מועדון ספורט אשדוד. והודעה לא נעימה ציפתה היום להורים של לפחות 76 ילדים שנשלחו להיבדק מחשש להידבקות בחצבת. מדובר בילדים ששהו בחדר המיון של בית החולים שניידר בפתח תקווה בשבוע שעבר. באותו הזמן שהה במקום גם פעוט בין שנה וחודש שנדבק במחלה, למרות שהוא חוסן מפניה רק לפני כמה חודשים, לקראת טיסה משפחתית לחול. בשלב הזה לא ידוע על ילדים שנדבקו כתוצאה מהחשיפה לילד החולה. אנחנו רוצים לשוב ולקרוא לכל ההורים שמדינת ישראל כרגע נמצאת בעיצומה של התפרצות מחלת החצבת. מדובר ב-291 ילדים שהובחנו עם מחלת החצבת, ומדובר בעיקר באותם ילדים שלא חוסנו. קנצלרית גרמניה אנגלה מרקל תנחת מחר בערב בארץ לביקור של יומיים. במהלכו צפויים שיבושי תנועה וחסימות כבישים בירושלים ובדרכים המובילות לעיר.
במהלך הביקור תיפגש הקנצלרית עם ראש הממשלה ועם הנשיא, היא תסייר ביד ושם ותקבל תואר דוקטור של כבוד מאוניברסיטת חיפה. במשטרה הודיעו היום כי עם נחיתתה של מרקל בנתב"ג, בערך בשבע וחצי בערב, ייסגר לתנועה כביש מספר אחת לסירוגין, אז ציבור הנהגים באזור מומלץ לו להתעדכן. נאמר עכשיו לילה טוב לאנטוניה ימין, שליחתנו בברלין. פגישה שנייה של נתניהו ומרקל בחודשים האחרונים. מה מטרת הביקור שלה בארץ? כן, לילה טוב דניאלה. אז אנחנו באמת נתחיל מזה שמדובר בביקור שגרתי סך הכל. שיחות G2G אלה שיחות בין ממשלתיות ששתי הממשלות כוננו על מנת לשמר את היחסים הטובים בין שתי המדינות. אנגלה מרקל הגיעה פעם ראשונה כקנצלרית לישראל בשנת 2006, ובאמת מאז היא מתמידה להגיע לפחות פעם אחת בקדנציה, אבל באמת עברו ארבע שנים מאז הביקור האחרון שלה בישראל. היא הולכת לנחות מחר בישראל יחד עם הקבינט שלה, אבל גם עם הממונה החדש שלה למאבק נגד אנטישמיות, פליקס קליין. הנקודה הזאת חשובה, כי מרקל למעשה רוצה להראות שהנושא הזה, הנושא של מאבק באנטישמיות, נמצא תחת שליטה. אני מזכירה כמובן שבשנה האחרונה אנחנו ראינו הרבה מאוד אירועים אנטישמיים כאן בגרמניה. האירוע המתוקשר האחרון הראה רק לפני חודש וחצי, אז קבוצה של נאו-נאצים תקפה מסעדה יהודית כשרה בשם שלום בעיר קמניץ, ומרקל כאמור רוצה להראות שהיא שולטת בעניינים, שהיא שולטת במצב. אבל בואו נודה באמת, ראש הממשלה נתניהו הרבה פחות מתעניין באנטישמיות הגואה כאן בגרמניה, והנושא החשוב מבחינתו זה איראן, ושם אנחנו צפויים למחלוקת בין נתניהו למרקל, כי מרקל למעשה נשארת בעמדה שלה. מבחינתה עדיף הסכם רע עם איראן מאשר שלא יהיה איתה הסכם בכלל. נושא נוסף שהשניים חלוקים ביניהם זה כמובן הבנייה בהתנחלויות. כבר לפני שש שנים מרקל אמרה שהיא ונתניהו הסכימו שלא להסכים בנושא הזה, ושש שנים אחרי שום דבר לא השתנה. אז באמת דניאלה, צפוי לנו ככה ביקור חיובי, מחוייך, מנומס מאוד, אבל בסופו של דבר ללא פריצות דרך משמעותיות. כן, טוב, אנחנו אוהבים להיות קצת פרובנציאליים, אבל עם כל הכבוד אלינו, הקנצלרית מרקל עד לא מזמן האישה אולי החזקה באירופה, בתקופה האחרונה היא עסוקה בעניינים אחרים, אולי צרות מבית קצת יותר. כן, נכון מאוד. לאנגלה מרקל יש הרבה בעיות מבית. היא מגיעה מחר לישראל, יום איחוד גרמניה, אבל למעשה גרמניה רחוקה מלהיות מאוחדת. אנגלה מרקל אמנם זכתה בבחירות בשנה שעברה, אבל לקח לה הרבה מאוד זמן להקים קואליציה, ומהרגע שהממשלה שלה הורכבה, היא כל הזמן מאיימת להתפרק. אנחנו יכולנו לראות רק לפני כמה שבועות ששר הפנים שלה, הורסט זהופר, הציב לה אולטימטום, או שאני מרחיק פליטים מהגבול בגרמניה, או שאני מתפטר. אירוע דומה קרה רק לפני כמה שבועות שוב. כלומר, באמת הממשלה שלה כל הזמן נמצאת בסכנה, והיא כל הזמן ככה מצליחה להתחמק מהפירוק שלה, אבל זו סכנה שכל הזמן קיימת, ובאמת יש הרבה מאוד ביקורת נגדה בכל מה שקשור למאגרים. זה נושא ששב שוב ושוב לתקוף אותה, ואנחנו יכולים לראות את זה גם באמת בסקרים. לפי סקר מהשבוע שעבר, מפלגת אלטרנטיבה גרמניה, המפלגה הימנית הקיצונית שזכתה בבחירות ב-13% מן הקולות, עומדת היום, אם היום היו בחירות היא הייתה מקבלת 17% מן הקולות, מה שאומר היא הייתה הופכת להיות המפלגה השנייה בגודלה בפרלמנט, וכמובן שהיא גם נוגסת מהקולות של מרקל. בנוסף, דניאלה, צריך לומר, המצב של מרקל גם באירופה וגם מבחינה בינלאומית לא כל כך מזהיר. אפשר לראות את זה כבר ביחסים הראויים שלה עם נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, כמובן שלזה בוא נצרף את העובדה שמחר היא נפגשת עם נתניהו, ונתניהו הפך לחבר קרוב דווקא של המנהיגים שככה מבקרים את מרקל בזמן האחרון. ראי ערך באמת נשיא ארצות הברית וראש ממשלת הונגריה. כל המטען הזה, השניים הללו ייפגשו. אנטוני ימין, שליחתנו בברלין, תודה רבה, לילה טוב. אנחנו נשארים מעבר לים. אנחנו עוברים לאסון באינדונזיה. מניין הרוגים ברעידת האדמה, רעידות האדמה, שהיכו באי סולאווסי והצונאמי שהגיע בעקבותיהן, הולך ומאמיר ועומד כעת על יותר מ-1,300 בני אדם. אם לא די בכך, המחסור במוצרים חיוניים מביא איתו תופעות קשות של ביזה. תודה.
בתמונות הללו נראים התושבים הנואשים מסתערים על תחנת דלק הרוסה, בתקווה שישיגו כמה טיפות. המחסור הוא גם במזון, במים, בתרופות. כ-60 אלף מבנים נהרסו בעיר פלו אחרי שהאדמה שם פשוט הפכה לבוץ נוזלי. גם הכבישים ודרכי הגישה לכפרים הרבים באזור ניזוקו, ואיש לא יודע מה עלה בגורל התושבים שם. Donggala Pak Jokowi, donggala perhatikan, donggala perhatikan Pak Jokowi, di desa masih banyak Pak Jokowi, jangan palu, di donggala banyak desa-desa, 176. בכל יום שעובר מביא איתו עוד ועוד סיפורי זוועה. הבוקר דווח על 34 גופות של ילדים שנמצאו מתחת להריסות בכנסייה. בינתיים התפתח בציבור גם כעס גדול על הממשלה, על חוסר היעילות בהגשת הסיוע, וגם על זה שזמן קצר לאחר רעידות האדמה בוטלה התרעת הצונמי, מה שפגע בהיערכות של התושבים להתמודדות עם האסון. חקירת הבולשת הפדרלית בארצות הברית, בעניינו של ברט קוונו, מועמדו של הנשיא דונלד טראמפ לבית המשפט העליון, היא נמשכת בהילוך גבוה. היום הודיע עורך דינו של מייק גדג', מי שהיה חברו של קוונו בתקופת התיכון, שתחקור ה-FBI בעניינו הסתיים. גדג' שעה עם קוונו באותו חדר במסיבה לפני 36 שנים, בה על פי החשד תקף מינית את קריסטן בלייזי פורד. הדמוקרטים דרשו היום לקבל תדרוך מאנשי הבולשת לפחות 24 שעות לפני ההצבעה בסנאט. אז מתי צפויה החקירה להסתיים ולאפשר את קיום ההצבעה? לא לגמרי ברור, אבל לנשיא טראמפ יש הערכה. And I think the process, I must say, I think hopefully, as Mitch said, they'll have a vote by the end of the week. And it will be a positive vote, but it will be dependent on what comes back from the FBI. The FBI is working. They're working very hard, and let's see what happens. עדיין בענייני מיטו שכאלה, הקמפיין מגיע פעם לאחד משחקני הכדורגל הטובים בעולם. משטרת לס וגאס פתחה היום בחקירה פלילית בעקבות תחקיר שפורסם במגזין הגרמני היוקרתי דר שפיגל, ובו טוענת אישה אמריקנית שכוכב העל קריסטיאנו רונלדו אנס אותה. קטרין מיורגה סיפרה על המגזין הגרמני שבקיץ 2009 פגשה בכוכב הפורטוגלי במועדון לילה בעיר האימורים. שניים המשיכו לחדרו בבית המלון, שם לטענתה הוא אנס אותה למרות שהביאה התנגדות. לדבריה רונלדו התנצל בסיום המעשה וגם שילם לה סכום של 375 אלף דולרים דמי שתיקה. נזכיר ששוטרי לס וגאס כבר חקרו את המקרה מיד לאחר שקרה בעקבות תלונה של מיורגה, אבל הם גם סגרו את התיק בגלל שלא נקבה בשמו של הכדורגלן. רונלדו מצידו מכחיש בתוקף את הסיפור והעלה את הסרטון הזה לחשבון האינסטגרם שלו. Fake news. They want to be famous to say my name. Yeah, but it's part of the job. I'm happy man. עוד בענייני מיטו והטרדות, הפעם בזירה המקומית שלנו, תחת ההשטג לא התלוננתי, החלו מזה מספר ימים גברים ונשים לחשוף ברשתות החברתיות הטרדות מיניות ותקיפות שעברו, אבל לא פחות חשוב, את הסיבות שגרמו להם שלא לפנות לרשויות ולהתלונן. הרוב המוחלט של הוידויים הוא של נשים, אני אגב ביניהם, אבל דווקא תחת ההשטג החדש, מה שבלט הוא ריבוי וידויים מצידם של גברים. תופעה הרבה פחות רווחת, וזה למרות שהנתונים מלמדים שאחד מתוך חמישה גברים מותקף מינית. הוידועים של צורי ושל יאיר שדיברו עם כתבתנו ורד פלמן בחדשות הערב, אולי גרמו לגברים נוספים להפסיק לפחד. אדם גדול למראה, כאילו כפול מיני בגובה, שמן כזה עושה לי, אתה יכול עם... אני פשוט מתחיל ללכת, אני מרגיש שהוא רץ עליי, מנסה להפיל אותי, זה איזשהו פצע שכאילו... שמתי עליו פלסטר וזרקתי. וזה לא עובד ככה, וככל שפותחים אותו הוא נהיה יותר דמם. עוד בענייני העצמה. בשורה הנשית הגיעה היום מסטוקהולם. The Royal Swedish Academy of Sciences has today decided to award the 2018 Nobel Prize in Physics with one half to Arthur Ashkin, jointly to Gerard Mourou and Donna Strickland. דוקטור דונה סטריקלנד מקנדה היא האישה הראשונה מאז 1963, השלישית בסך הכל בהיסטוריה, שזוכה בפרס נובל לפיזיקה. קרוב למיליון דולר שווי הפרס הזה. בהודעת האקדמיה השוודית המלכותית למדעים נאמר שסטריקלנד, יחד עם ג'רר מורו הצרפתי, סייעו לפתח הבזקי לייזר קצרים והחזקים המיוסמים באופן רחב, גם בתעשייה וגם ברפואה. רספקט
לילה טוב, מיכל רשף כתב את תחום החוץ. לילה טוב. טוב, בוא נשאיר רגע את הפיזיקה בצד, נדבר על היחסים הסבוכים של פרס הנובל עם נשים, לא ממש פרס שוויוני מבחינה מגדרית. לא, ממש ממש לא אפילו. אנחנו מדברים על 50% נשים באוכלוסייה, אז מתוך זוכות הפרס הן מהוות קצת יותר מ5% בלבד. מתוך 895 הזוכים מתחילת הפרס עד היום, הפרס התחיל ב-1901, רק 49 נשים זכו, 30 מאותן נשים זכו או בפרס נובל לספרות, או בפרס נובל לשלום, שני הפרסים הכי, נקרא לזה, שוויוניים. כן. אבל גם לא באמת. כן, באופן מאוד מסויג. מאוד מסויג, בדיוק, וכשזה מגיע למדעים ומספרים הולכים ויורדים, עד לכלכלה, שזה בעצם התחום הכי הכי לא שוויוני, אישה אחת בלבד זכתה עד היום בפרס נובל לכלכלה, ואולי, דניאל, זאת הסיבה שכשאנחנו רואים זוכה בפרס נובל לפיזיקה, אנחנו כל כך מתרגשים, וכנראה שגם היא, בוא נראה את התגובה שלה. I thought there might have been more, but I couldn't think. Well, obviously, we need to celebrate women physicists because we're out there. And hopefully, in this time, it'll start to move forward at a faster rate, maybe. I don't know what to say. I'm honored to be one of those women. כן, אם היא לא יודעת מה לומר, אנחנו קטונו, אבל בוא ננסה ביחד להבין למה זה קורה, למה יש כל כך מעט נשים, בטח בתחום המדעים. טוב, אז נתחיל מזה שהפרס הזה, כמו שאמרנו, מחולק משנת 1901. במהלך אותן שנים, כלומר לאורך לא מעט שנים, לקח זמן לנשים להיכנס לאקדמיה. היו הרבה מאוד מקומות שבהם נשים עדיין לא נכנסו לאקדמיה, וגם היום נשים מהוות בסך הכל 10% מהפרופסוריות. בפיזיקה באופן כללי בארצות הברית הן באמת 10% מהפרופסוריות, גם בעולם הנתונים דומים, ובכלל בצמרת האקדמיה אנחנו לא רואים הרבה נשים. הסיבה השנייה היא תהליך השיפוט הדי בעייתי, צריך לומר, שזכה כבר הרבה מאוד ביקורות. נכון, ועדת הנובל מאוד מודעת לביקורות האלה. זה תהליך שהוא לא שקוף בכלל, הוועדות הן חסויות, מגישים עליהן מועמדויות. אנחנו לא יודעים מי חברי הוועדה, אנחנו לא יודעים מי המועמדים, מה הקריטריונים. הם נבחרים לכל החיים, חברי הוועדה. הם נבחרים לכל החיים, אנחנו לא יודעים מה קורה שם מאחורי הקלעים, מה האינטריגות, מה הפוליטיקות. וזו גם הסיבה שהשנה ראינו, השנה, אולי שנה שעברה יותר נכון, ראינו איזשהו שיא של זה בסקנדל המאוד גדול שהיה בפרס נובל לספרות, הסיבה שהפרס לא מחולק השנה. אחד מחברי הוועדה מורשע באונס, לא פחות, נידון לשנתיים מאסר, 7 חברי ועדה מתפטרים בעקבות זה, וועדת הנובל מחליטה בעצם להשעות את הפרס בנובל לספרות, הוא יחולק בשנה הבאה, אם הם יצליחו להשיג בחזרה את המוניטין שלהם, לשפר את שמם הטוב. וכל זה באמת חלק מכל העובדה הזו, שכל הליך הבחירה הזה באמת די שנוי במחלוקת. נכון. אבל יש אולי עוד איזושהי סיבה למיעוטן של נשים, אולי לא נקרא לזה סיבה, נקרא לזה איזו כוכבית כזו שצריך לשים בצד. נכון, אנחנו רואים לאורך השנים, רואים את זה אבל רק בדיעבד. אנחנו רואים את זה בהמון תחומים, אבל גם בפרס נובל, היו פעמים שנשים פשוט לא קיבלו קרדיט על עבודה מאוד מאוד גדולה שהם עשו, ורק חוקרים אחר כך שחקרו ובדקו את העבודה שלהם גילו שהן בעצם היו אחראיות. מי שאולי עשה מהפך מאוד גדול בעניין הזה, קשה לקרוא לזה מהפך, כי הוא בעצם היה המתחיל, היה פייר קירי, בעלה של מארי קירי, זוכת פרס הנובל הראשונה בפיזיקה בשנת 1903. הנה הכל מתחבר. שאמר בדיוק, שאמר, אני לא מוכן לקבל את הפרס ללא השותפה שלי, השותפה המדעית שלי, אבל יש אנשים פחות אצילים ממנו. ואולי נסיים עם איזשהו מסר ככה לעתיד, שאמרה ממש לפני זמן קצר דונה סטריקלנד, היא סיפרה, היא נשאלה על האם היא חושבת שצריך לעשות מעשים טובים לעולם, או דברים שאתה טוב בהם. שאלה מעולה. שאלה מצוינת. מעניין מה ענתה. זו הייתה התשובה שלה. When my daughter was quite young, she was being asked by her friends about me going out to work and rather than staying home. And my answer is, the world works best if we all do what we're good at. You know, I had a nanny chain for 3 years in nanny school in Britain, and she was much better at looking after my children than I was. And I said, I'm much better at tweaking lasers. I just think if we all do what we're really good at, it just helps the world. That's all. טוב, צריך להגיד במשפט אחרון שיש מגמת שיפור, וגם ועדת הנובל כתבה לממליצים שלקראת השנה הבאה כדאי להם להמליץ לשים לב לנשים שלידם. בוא נקווה שבשנה הבאה ניפגש לשיחה קצת יותר. בהחלט, לפחות סיימנו באיזושהי נימה חיובית. מיכל רשף, תודה, לילה טוב. תודה. עכשיו תחזית מזג האוויר. התחזית בחסות
בתים פתוחים במגדלי הים התיכון. מגדלי הים התיכון. מעניין לחיות פה. סוויס סיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סוויס סיסטם, מערכות שינה. אז אחרי כמה ימים בתחושה סתווית, מחר תחול עלייה נוספת בטמפרטורות, בערים ובפנים הארץ, יעשה חם מהרגיל. חמישי תחול אומנם ירידה, אבל בערים ובפנים הארץ עדיין יהיה חם מהרגיל. בשישי, טמפרטורות רגילות לעונה. התחזית בחסות. פתוח! בתים פתוחים במגדלי הים התיכון. מגדלי הים התיכון. מעניין לחיות פה. סוויס סיסטם, נראה אותך יוצא סיסטם, מערכות שינה. אנחנו סיימנו את חלקנו ביום שלכם. רומי נוימרק תשוב לכן מחר ב-10:30. מזכירות לכם שחדשות הלילה מחכה לכם בכל זמן שתרצו בערוץ היוטיוב של כאן חדשות, גם באתר ובאפליקציה של כאן. לעדכונים שוטפים עקבו אחר כאן חדשות בטוויטר. אחרינו חדר 101 עם לוסי אריש, אבל עוד לפני שניפרד, מבט לאחור. אם חשבתם שעכשיו אנחנו סובלים מבעיית יוקר מחיה, נחזיר אתכם לרגע לשנת 1983. ממשלת בגין, האינפלציה דוהרת בשיעור של עשרות אחוזים בשנה, המחירים עולים מיום ליום, לפעמים אפילו במהלך אותו היום. עודד שחר כתב ערוץ הראשון על המשבר. לילה טוב. המחירים החלו שוב לרוץ. מהיום לא עוד 5% לחודש, אלא יותר והרבה יותר. השקלים מאבדים את ערכם במהירות, והציבור נקלע אולי למצב החמור מכל, לאדישות. לא מעניין אותך לדעת כמה עולה ליטר דלק היום? מה זה יעזור? זה מדהים איך אנשים בכלל לא שואלים על מחירים. משלמים. ערימת המצרכים הזאת עולה היום כ-2,000 שקלים. אם תמשיך האינפלציה ותדהר, נוכל בעזרת הסכום הזה לקנות פחות. על מה נוותר בחודש הראשון? אולי על הנקניק והשוקולד. עוד חודש של התייקרויות, בכיסנו רק 1,750 שקל, ואנו מורידים את היין ואת המיץ. בחודש השלישי נאלץ אולי לוותר גם על אריזות האוכל המוכנות והגבינה הצהובה. בישראל עדיין אפשר לעמוד מול הקיר, ללחוץ על הכפתור ולקבל שקלים. אבל את האצבע הנכונה שתלחץ על הכפתור ותציב סכר לפני השיטפון, את האצבע הזאת הממשלה עדיין מחפשת.